בואו נשחק קאביו. את המשחק מותר לשחק עם יד אחת בלבד. מטרת המשחק, לסיים את הסיבוב עם סכום הקלפים הקטן ביותר. אז איך מתחילים? לכל שחקן מחלקים 4 קלפים, שמונחים על השולחן בצורת 2x2. כל משתתף מסתכל על 2 הקלפים הקרובים אליו וזוכר אותם. השחקן המתחיל הוא האחד היושב מימין לדילר, ולאחר מכן משחקים עם כיוון השעון. מהלך המשחק. בתורכם אתם לוקחים קלף או מהקופה או מהרמה. במידה ולקחתם קלף מהקופה, אתם יכולים לזרוק אותו לערמה, או להחליף אותו עם אחד מהקלפים שלכם. אבל אם לקחתם קלף מהרמה, אתם לא יכולים לזרוק אותו, אלא רק להחליף אותו עם אחד מהקלפים שלכם. קלפים מיוחדים. יש במשחק כמה קלפים מיוחדים שאתם צריכים לזכור. נתחיל עם הבסיסי ביותר. ג'וקר. הג'וקר שווה 0. הבאים בתור הם 7 ו-8. כשהוצא לכם אחד מהקלפים 7 או 8, אתם יכולים להציץ באחד מהקלפים שלכם. יעני יצץ בחד חתול. מיד אחריהם 9 ו-10. כשהוצא לכם 9 או 10, אתם יכולים לראות קלף של מישהו אחר. אותו דבר כמו 7 או 8, רק ליריב. כשהוצא לכם נסיך ומלכה, אתם יכולים להחליף קלפים בלי להסתכל. כלומר, אתם לא רואים מה אתם מחליפים. אגב, מותר לכם להחליף קלפים גם לשני שחקנים אחרים. 2 הקלפים האחרונים שצריך לזכור הם 2 המלכים, מלך שחור ומלך אדום. כשיוצא לכם מלך שחור, אתם בוחרים 2 קלפים על השולחן. מסתכלים בהם, ומחליטים אם אתם מעוניינים להחליף אותם או לא. אבל מלך אדום שווה -2. אז שימו לב, לא להתבלבל בין צבעי המלכים. הדרך להפעיל את אחד מהקלפים המיוחדים, מלבד מלך אדום, היא להוציא אותם מהקופה ולזרוק אותם לערמה. ככה, כל השחקנים יודעים שזה מה שיצא לכם. אז, איך מנצחים? כשאתם חושבים שיש לכם את הסכום הנמוך ביותר מבין כלל השחקנים, הכריזו בתורכם קאביו. לשאר השחקנים יהיה תור אחד נוסף, ולאחר מכן כל השחקנים חושפים את הקלפים שלהם. השחקן עם הסכום הנמוך ביותר ינצח. אגב, לאחר פתיחת הקלפים, כל הקלפים, כולל הקלפים המיוחדים, מלבד מלך אדום, מייצגים את הערך המספרי שלהם. כמעט סיימנו, רק עוד 2 דברים. עניין ההדבקות. בכל שלב במשחק, אתם יכולים להדביק קלף לערימה, כאשר מישהו זרק קלף זה. בנוסף, אתם יכולים להדביק גם קלפים של שחקנים אחרים. אם זכרתם נכון, והצלחתם להדביק קלף של שחקן יריב, זכיתם. כעונש, אתם נותנים לו את אחד מ4 הקלפים שלכם. כלומר, עכשיו יש לכם רק 3 קלפים. את הטריק הזה אתם יכולים להפעיל כמה פעמים שתרצו. רק כאשר שחקן מסיים את 4 הקלפים שלו והוא נשאר ללא קלפים, הוא מנצח באופן אוטומטי. אם הדבקתם קלף ליריב, אבל טעיתם, וזה לא הקלף הנכון, עכשיו אתם צריכים לקחת קלף עונש, ועכשיו יהיו לכם 5 קלפים במקום 4. בכל מקרה, ניתן להדביק רק קלף אחד. אם שחקן אחר הדביק לפניכם, אתם כבר לא יכולים להדביק. ואם עשיתם טעות במהלך המשחק, הסתכלתם על הקלפים שלכם, או טעיתם באחד מהקלפים המיוחדים, קדימה, קחו קלף עונש מהקופה. זהו, עכשיו אתם יודעים איך לשחק קאביו. תהנו ובהצלחה.